שלום לכולם. לפני כמה שבועות נראה לי קנו לי בובה של מיקמק של פאני, ויש לי אותה. אני לא זוכר מתי קנו לי את הבובה, ואני אראה לכם את הבובה עכשיו. אני אראה לכם את הבובה ואת המיקמוקות שזכיתי בו. הנה, זאת הבובה שלי, וזה המיקמוקות שלי. עכשיו אני אראה לכם באיזה מיקמוקות זכיתי. אני אראה לכם גם מאחורה. הנה, פה ואחורה, פה וקדימה. הנה, ומקבוקות שזכיתי בו.